כן, אנחנו עדיין באמצע סימן צדיק ה. אז ראינו שאמר החבר, המתן לי מעט עד שעמת לך אצלך, עמת אצלך גדולת העם, ודי לי לעד שהשם לקחם לו לחלק ולאומה מבין אומות העולם, וכול העניין האלוהי על קהלם, עד שהגיעו כולם אל מעלת הדיבור. ועבר העניין אל נשיהם, והיו מהן נביאות, אחר שלא היה חל העניין כי אם באנשים יחידים מאז אדם. כי הנה, אז עד כאן פחות או יותר הגענו. כי הנה אדם היה שלם לגמרי בכל כוחות החיים. כמו שתכף יפורט פה, בחמש מדרגות. בחמש מדרגות המציאות. וכבר אמרנו, הזכרנו מזמן, שהמספר חמש הוא מאוד חביב על רבנו. וכל הספר הזה הוא כולו חמש. אז גם פה חמש מדרגות. כי אין מה שימנע משלמות יצירה של יוצר חכם בעל יכולת, א', המדרגה הראשונה, בגלל שהחומר שלו הוא הטוב בחומרים, בחומר שבחר לצורה שחפץ בה, שהרי לא היה כל גורם מונע ממזג גזר האב ולא מדם האם, ולא מהתזונה והנהגה בשנות הגידול והילדות, והשפעה והאוויר והמים והארץ, ב', סיבה שנייה, יצרו מושלם, כי בשיא ימי הבחרות השלם במבנה שלו, בטבעו ובתכונותיו. ג', הוא קיבל את הנפש בשלמותה. זו מדרגה כבר מעל הטבע, הנפש. המדרגה השנייה זה השלמות הטבעית. שלם במבנה שלו, בטבעו ובתכונותיו, אבל חוץ מאשר הצדדים הגופניים, אז קיבל את הנפש בשלמותה. זה לא צד פיזי, ועוד למעלה זה, מזה המדרגה הרביעית, זה השכל בתכלית היכולת האנושית, והמדרגה החמישית זה הכוח האלוהי שאחר השכל, כלומר המעלה שבה ידבק באלוהים ורוחניים וידע את האמיתות בלי לימוד במחשבה קלה ביותר. חמש מדרגות אלה הם כנגד חמש המדרגות המפורסמות של דומם צומח חי מדבר. בישראל, הכוח האלוהי שאחר השכל הוא כנגד המדרגה החמישית, המדרגה הישראלית, הנבואית, וכמו יסוד החלום. והוא, אדם הראשון, הוא נקרא אצלנו בן אלוהים. הוא, לא רק הוא, אלא כל הדומים לו מזרעו הם בני אלוהים. הוליד בנים רבים, ולא היה מהם ראוי להיות ממלא מקום אדם אל ההבל, כי הוא דמה לו. וכאשר הרגו קין אחיו מפני קינתו בו על המעלה הזאת, ניתן לו שת במקומו, שדמה לאדם, והיה סגולה בלב. תזכיר לי איך קוראים לך? שילה. שילה, כן. איזה מילה ראשונה למילה שנייה? מהי המילה הראשונה? מהי המילה השנייה? אומר? לא שומע? מילה ראשונה במדרגה הראשונה? אני לא יודע, אתה אומר מילה ראשונה, מילה שנייה, על איזה מילים אתה מדבר? בין המדרגה הראשונה. המדרגה הראשונה למדרגה השנייה. זה החומר שלו הוא טוב בחומרים, בחומר שבחר על הצורה שחפץ בה, שהרי לא היה גורם מונע ממזג זרע האב, ולא מדם האם, ולא מהתזונה והנהגה בשנות הגידול והילדות והשפעת האוויר והמים והארץ. אז זה החומר, אתה מבין? הוא יצר אותו לא מזרע וביצית אנושיים, ולא מכל הדברים המוגבלים שבן אדם רגיל נוצר מהם. אז החומר היסודי שמהם יצר הקדוש ברוך הוא את האדם, הוא טוב. המדרגה השנייה זה לא החומרים, אלא הצורה שלו. יצרו מושלם
יצר אותו לא בין אפס, אלא בין, כבין 20, שלם במבנה שלו, בטבעו, בתכונותיו. זה כבר לא החומר שממנו יצר את הגוף, אלא הגוף הוא נוצר שלם. בסדר? כן. אז כן, פה, אז אנחנו שומעים את המילה שזה לא הפעם ראשונה שאנחנו שומעים אותה, אבל מאחר שפה הגענו אל המקום שאני חושב שאמרתי לכם, זהו, הגענו לשיא המאמר, אם לא שיא הספר, פה בסעיף הזה, שהוא באמת בא להסביר לנו מה העניין הסגולה הזאת. אז בואו נשים לב יותר לביטוי הזה, שפה זה התשומת לב של רבנו, הוא מושך אותנו לשים לב לנושא הזה. אז מה זה סגולה ולב? סגולה. אז לכאורה סגולה זה מצד אחד, אני חושב, ברוך השם זה טוב, שאין נער, נערה בישראל כבר שלא, בטח בין הדרך בתוצרי החינוך הדתי, שלא מכיר את המושג סגולת ישראל, אולי גם החילוני, אבל הדתיים גם יודעים שסגולת ישראל, מי שהמציא את המושג סגולת ישראל זה הכוזרי. ומכל מקום, כולם יודעים על סגולת ישראל, אבל דומני שלא יודעים טוב את הדיוק של הפירוש המילולי הזה, כפי שהוא נמצא פה, שאלה מתכוון רבנו. יותר מבינים את הרעיון באופן כללי, ומבינים את הרעיון די נכון, איך שכולם מבינים גם בלי לימוד רב. אז פה למרבית הפלא אני לא מתכוון ללמד אתכם שמה שאתם יודעים זה לא נכון, אלא פה זה, מדי פעם יש מקרים יוצאים מן הכלל, שמה שאתם יודעים זה כן נכון, למרות שמה שמי שאחראי לזה זה החינוך הדתי, ש... עם התוצר שלו. אבל מכל מקום אני עומד ללטש את זה קצת, זה יהיה קצת אחר. אז כן, סגולה, שונה פירוש המילה סגולה אצל רבנו, רבי יהודה הלוי, אצל הרב קוק. ואני חושב שאתם מכירים, אתם לא יודעים, אני לא יודע מה אתם מכירים, אני מתרחב, מה אתם מכירים, אני מתייחס אליכם בצורה סטריאוטיפית. אני מתאר לעצמי שאם אני אשאל אתכם על סגולה, אתם תענו תשובה נכונה בעיקר ברוח הרב. אבל זה תהיה פחות מדויק. כל פנים, לא, הנה מה שאני אומר לכם פה עכשיו, שיש מחלוקת בין הרב ובין רבנו בפירוש המילה סגולה, אני חושב שזה חידוש לכם. אל תיבהלו, המחלוקת, נעיר את זה פה, זה לא מחלוקת רעיונית. זה רק מחלוקת סמנטית, יש להם פשוט מחלוקת בפירוש המילה סגולה. זאת אומרת, הם משתמשים במילה הזאת במשמעות קצת שונה אחד מהשני. אבל אין ביניהם מחלוקת אידיאולוגית, שיטתית. רק הרעיונות של הרב הם כולם יונקים מהספר הזה, זה רבו הגדול. אז הוא לא חלק על רבו, הוא לא חלק על רבו רעיונית. בפירוש של המילה, אז יש ביניהם שימוש במילה במשמעות שונה קצת. שונה פירוש המילה סגולה אצל רבנו מאצל הרב. אצל הרב משמעותה, וזה הגדרה שאתם מכירים, רק זה יהיה מנוסח פה יותר טוב ממה שאתם סתם תגידו בעל פה, כוח קדוש פנימי מונח בטבע הנפש ברצון השם, כמו טבע כל דבר מהמציאות, שאי אפשר לו להשתנות כלל. זו הגדרת המושג סגולה בכתבי הרב קוק. עוד פעם, סגולה זה כוח קדוש פנימי מונח בטבע הנפש ברצון השם, השם ככה ברא את זה, כמו טבע כל דבר מהמציאות. למשל השולחן הזה, אז יש לו סגולה להיות קשיח, אני לא מצליח להעביר את היד דרכו. למה? זוהי סגולתו. כך הקדוש ברוך הוא הניח בסגולה קרש שיד לא עובד, לא עובר את דו.
כל טבע זה, כל דבר יש לו את הסגולה שלו. ושמדובר על סגולת ישראל, זאת אומרת, כוח קדוש פנימי מונח בטבע הנפש ברצון השם, שעושה את עם ישראל גוי קדוש, עם סגולה. והסגולה הזאת לא יכולה להשתנות. אי אפשר לא להשתנות כלל, אתם יודעים, ישראל שחטא, ישראל. כי אי אפשר לאבד את הסגולה, לכאורה. סגולה זה האופי הטבעי, כוח נפשי אופייני, אופי, תכונה, כוח פנימי. במקום להשתמש במילים האלה, אומרים את המילה סגולה. ויש לפעמים בכתבי הרב משמעות של מילה סגולה, או גם בלשוננו, גם במשמעות שונה מזה, לומר ביטוי מיוחד המציין תופעה שהיא מעל כל פירוש. זאת אומרת, תשמע, זה יש לו סגולה כזאת. אומרים, יש לו סגולה כזאת, זאת אומרת, סגולה ש... לא יודע. יש כל מיני סגולס. סגולה ש... סגולה... שכחתי עכשיו את כל הסגולס. כן, אסור לקרוא כתב בולט על גבי המצבה. כי זה... או לא ליבוש שני בגדים ביחד. כי זה קשה לשכחה, נכון? למה? זה סגולה כזה. נכון, זה סגולה כזה. זאת אומרת, דבר כזה שאני לא יודע להסביר אותו, אבל זה ככה משהו כזה. זה שלילי, אבל יש גם סגולות חיוביות. על כל פנים, מה שמצא, תופעה שהיא מעל כל פירוש. אז לפעמים גם זו משמעות המילה סגולה, במסגרת של מה שאתם רגילים להשתמש במילה הזאת, ולשמוע אותה, והיא מושפעת מהאוריינטציה של הרב. כתבתי פה בהערה שאוריינטציה זו יסודה בדברי הרמב"ן, והוא אומר סגולה זה דבקות, כוונה דבקות אלוהית. ובשלה כתוב נקרא סגולה כי מסוגל כן, אבל נעלם הסיבה. ובאור החיים הקדוש גם כן, אז הוא הסביר שבני ישראל מיוחדים לעבודתו יתברך כדרך הסגולה, בלי טעם, רק שהם מסוגלים בטבעם הסיגולי המופלא. זה שילוב של שני הדברים גם יחד. יש להם טבע וזה מין סגולה כזאת, שהוא פלאי. ובדברי האחרונים מגדולי החסידות שפיתחו את האוריינטציה של ספר הכוזרי והגנו את תוכנה בפירוש המילה סגולה. הפירוש של הרב, באמת, הכל מתחיל מהכוזרי, אבל במשך השנים על ידי הראשונים ובעיקר האחרונים, החסידות, הם יצרו את האוריינטציה של המילה סגולה כמו שהרב משתמש בה. ואיך שהרב משתמש בה זה כמו שאתם משתמשים. אז באמת, זה כל המקורות למילה סגולה. על כל פנים, הרב מציב את המושג סגולה כלעומתי למעלה הנקנית באופן בחירי חופשי. איפה? איגרת הקנה. נכון, כולם מכירים אותה. כך ראו. יש סגולה ובחירה. איפה של סגולה זה בחירה, נכון? בחירה, בחירה חופשית, אבל חוץ מבחירה חופשית יש סגולה. עד כאן דיברנו לפי הבנת הרב במילה סגולה. אבל לפי הכוזרי, לעומת זה, סגולה בספר הכוזרי משמעותה כאצל ראשונים אחרונים, אחרים. לא רק הכוזרי ככה מבין את המילה סגולה, אלא יש עוד רשימה ארוכה של ראשונים שככה מבינים את המילה סגולה. במשמעות של מעלה, יקר וחביבות. סגולה, פירוש המילה סגולה, זה דבר בעל מעלה, יקר וחביבות. כמו בביטוי אבן סגולה. כלומר, אבן יקרה, ויתם לי סגולה, אז הם מפרשים, תהיו לי חשובים, נעלים, אוצר יקר. בניגוד לאוריינטציה הידועה שהמונח סגולת ישראל משמש בה להצבעה על תכונה אלוהית מוטבעת שאין אפשרות לכישלונות או בחירה חופשית לשנות אותה, שזה הפירוש של החסידות והרב, שעל כן ישראל שחטא ישראל הוא,
אצל רבנו זה לא כך. אצל רבנו אנשי סגולה הם בראש וראשונה אנשי מעלת הדיבור בפועל. כלומר, הראויים לשמיעת הדיבור האלוהי בפועל. מי הם סגולת ישראל? מי הם אנשי הסגולה אצל רבנו? בראש וראשונה, משה רבנו. משה רבנו וכל הנביאים. הנביאים בפועל, הם אנשי הסגולה. אלה הראויים לשמיעת הדיבור האלוהי בפועל, כמשה ואהרון ומריאן, וכגון בצלאל ועולייה וראשי המטות, וכגון 70 מסגנים, אשר היו ראויים לנבואה מתמדת. איפה זה כתוב? איפה השורה הזאת כתובה? פה, אצלנו, בסעיף פה, ועוד כמה שורות קדימה. זה מה שהוא אומר. לא קראתי לכם את כל הפסקה עוד פעם, כי קראנו את זה כבר בפעם קודמת. אבל זה מה שיהיה כתוב פה. אברהם סגולת עבד תלמידו, על כן נקרא עברי, ועבר סגולת שם, ושם סגולת נוח, וכו' וכו'. סגולת אברהם יצחק, וסגולת יצחק יעקב, בני יעקב כולם סגולה, כלומר כולם היו ראויים לעניין האלוהי, והיה להם המקום המיוחד בעניין האלוהי, וזאת התחילת זכות בעניין האלוהי בקהל, אחר שלא היה נמצא כי הוא יחידי, וכו' וכו'. ואחר כך הוא אומר, והיו, ועד שהוציא, זאת אומרת, וכל זה היה כאשר יגודל האילן שיקראו טוב, עד שהוציא פרי שלם דומה הפרי הראשון. רצוני לומר אברהם, יצחק, יעקב, יוסף ואחד. והיו מן הפרי משה ואהרון ומרים, כהן בצלאל ועולייה וראשי המטות, ונשיבים וזקנים, אשר היו ראויים לנבואה נמשכת. וכהן יהושע וחלב וחור וזולתם רבים. אז זכו להיראות האור עליהם ולאותה השגחה אלוהית. אז אלה היו הפרי שהם הסגולה. הסגולה מצויה במי שבפועל מופיעה בו החשיבות האלוהית. כי פירוש של מילה סגולה, חשיבות יקר אוצר טוב. מה זה חשיבות יקר אוצר טוב? הנבואה. מי שהוא איש נבואה, איש אלוקים. והסגולה היא מתגלה על ידי חינוך ולימוד. כי זה מה שיהיה כתוב פה. כתוב, והבים שהיה בהם מי שלא היה מניין מהאדם, מי שלא היה, לא התחבר בו העניין אלוהי, כגון תרח. אבל היה אברהם בנו תלמיד לזקנו עבר, ואף הכיר את נוח בעצמו, והיה עניין אלוהי נמשך מן הזקנים אל הצאצאים, ואברהם סגולת עבר ותלמידו. למה אברהם היה סגולה? אבל אבא שלו הוא לא היה סגולה. כי הוא היה סגולת עבר ותלמידו. אז איך עוברת הסגולה? מחנכים אליה. מחנכים אליה, כלומר הסגולה זה עניין בחירי, חופשי. אתם רואים? זה לא כמו שאתם רגילים החסידות והרב. ומה זה סגולה? סגולה אלוהית, יקר. אבן סגולה. קדושה, דבר חשוב מאוד. אז הסגולה מתגלה על ידי חינוך ולימוד. הנה כתוב, אברהם היה תלמיד לאבי אביו עבר, ועל כן דבק בו העניין האלוהי. אמנם, בסוף הסיבה אני אומר החבר, ועל אף שהיו בניהם ממרים מאוסים נגעלים, בכל זאת הם בלי ספק סגולה. בסוף פתאום הוא שובר כיוון. מאחר שהם בתולדתם ומזק טבעם מן הסגולה. ויולידו מי שהוא סגולה. כלומר, מאחר שבאופן תורשתי גזעי, מעבר לממד הבחירה החופשית, ישנה בישראל תכונה טבעית של ראש עם העניין האלוהי, על כן, אף מי שאין הסגולה ניכרת בו בפועל, מכל מקום שייך הוא לערך האלוהי הפלאי של העניין האלוהי שבישראל, וגם הוא סגולה. כי בהתגלמותו, כחיותו של כל קהל ישראל כולו, בהתגלמותו כחיותו של כל קהל ישראל כולו, מופיע העניין האלוהי באופן סיגולי, כלומר פלאי, יקר וחשוב, וסגולה כללית זו מתנוצצת בבחינה מסוימת בכל אחד ואחד מישראל. אז זו המסכת, אז זו ההבנה. אז שוב, אז מה זה סגולה אצל רבנו? סגולה אצל רבנו זה אוצר יקר, דבר חשוב, מנעלה, אלוהי. מי הם אנשי הסגולה? אנשי הסגולה הם הנביאים. רק ילך ויתברר שכל ישראל נביאים.
הם לא נביאים, בני נביאים. זאת אומרת, יש בהם את הסגולה, אם לא בפועל, אז יש להם את הסגולה בפועל בכוח. ובסוף זה מתחדש לנו שהם בכל זאת הם סגולה, למרות שהם נמאסים, נגלים, אופס, בסוף הוא שובר כיוון אל חסידות. בסוף הצד הזה, זה כל מה זה מה שנשאר בכל אלה שמשתמשים בסגולת ישראל, של הקוזר. אז הנה, זה נכון, מבחינה רעיונית זה נכון, אבל הנה, שימו לב לכך שמבחינה מילולית זה לא אותו פירוש. אצל הרב, פירוש המילה סגולה, הרב, החסידות, ראשונים וכולי, הרבה. על כל פנים, אצלם פירוש המילה סגולה זה טבע פלאי אלוהי שלא יכול להשתנות, יהי אשר יהיה. ישראל שחטה ישראל הוא, זה נקרא סגולת ישראל, ברוח ימים אלה שאנחנו הולכים לקראתה, מה שנקרא בלשון השפת אמת, ערבות, נכון? בושן הרבה, זה הדרוש הידוע, זה שפת אמת. אדרמה, בהם היא מגלה סגולת ישראל, מי זה סגולת ישראל? הרשעים זה סגולת ישראל. אבל אצל רבנו, הרשעים זה לא סגולת ישראל, הרשעים זה גם, אפילו הרשעים עם סגולת ישראל, זה רבותא כזאת, זה לא עיקר העניין. כי מי זה סגולת ישראל? משה רבנו. אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, משה, אהרון, 70 הזקנים. האמת היא כולם סגולה. זה הטון של משהו. זה הצורה שבה אומרים. שוב, מבחינה רעיונית, פנימית, זה לא כל כך משנה מה שהסמרתי את זה עכשיו. רק שתתרגלו ללמוד דברים בצורה מדויקת. ומה שעכשיו הסברתי זה רק היה חשוב. אטימולוגית, זאת אומרת, במחקר לשוני, אבל מבחינת האידיאולוגיה והשיטה, לא עשינו פה שום שינוי מהדברים שציפיתם שיאמרו. כן. כשהרב אמר שכל ישראל הם נביאים, יש בכל הסגולה, זאת אומרת, הנבואתיות היא בעצם? נכון, נכון, נכון. זאת אומרת, פה בסוף זה מה שמתברר. הוא לא משתמש פה, הוא לא משתמש במילה הנבואתיות. וכמן, לפי התרגום שלי, אז היא משתמש במילה נבואתיות, אבל פה הוא כבר מסביר את התוכן הזה. מה זה סגולה? ראויות לשמיעת הדיבור האלוהי. אם אתה בפועל, אז אתה סגולה גמורה, ואם אתה לא בפועל כמו תרח, אז בהתחלה הסתבר שתרח הוא לא סגולה, אבל בסוף זה אומר שתרח הוא כן סגולה. למה? כי אם הוא לא סגולה, אבל יהיה לו בן של סגולה, אז גם הוא סגולה. וכל ישראל, גם הרשעים בניגלים הם גם סגולה, כי אם הם לא סגולה, אז הם גם סגולה. מה חיפשת ולא מצאת? יש לי עצה, אם לא מצאת, תחפש עוד יותר טוב. תקרא עוד פעם את הפסקה מההתחלה ועד הסוף. תקרא, פשוט תקרא. תקרא פה את הפסקה. חיפשת ולא מצאת כי לא קראת את הפסקה. תקרא אותה מההתחלה ועד הסוף ותראה את זה כתוב. כן. אז כן, אז כלומר, מאחר שבאופן תורשתי גזעי מעבר לממד הבחירה החופשית ישנה בישראל תכונה טבעית, רושם העניין האלוהי, על כן אף מי שאין הסגולה ניכרת בו בפועל, מכל מקום שיחו לערך האלוהי הפלאי, מבינים? לא שפירוש המילה סגולה כמו אצל הרב שזה תכונה, פירוש המילה אצל הרב סגולה פירושה תכונה, תכונה נצית. אצל רבנו זה לא פירוש המילה תכונה, אלא פירוש דבר יקר, אוצר טוב, דבר מופלא, קדוש. זה בעל ערך אלוהי פלאי של העניין האלוהי שבישראל, וגם הוא סגולה. למה גם הוא סגולה? כי יש בו תכונה של סגולה. מבינים את החילוקים הדקים? כי בהתגלמותו, כחיותו של כל קהל ישראל כולו, מופיע העניין האלוהי באופן סיגולי. מה זאת אומרת באופן סיגולי? באופן פלאי, יקר, נפלא. מה הפלאי, יקר, נפלא? תכונה נבואית. וסגולה כללית זאת מתנצצת בבחינה מסוימת בכל אחד ואחד מישראל. אם לא שהוא בפועל נביא, אז כמו שנאורי אמר, הוא נבואתי, יש בו נבואתיות, יש בו את התכונה הזאת.
סליחה? גם רוח הקודש זה נקרא מי שהוציא את הגאולה לפועל, גם יכול להגיד. לא יודע. זה לא הנושא שלנו פה עכשיו. לא כתוב. סתם נדבר על פוינט שלא כתוב. כן. כן. לא הבנתי להבדל, אם לפי האחוז הרי... עוד פעם, טוב שלא הבנת את ההבדל. כי תבין, מבחינה רעיונית אתה לא צריך להבין הבדל, כי אין הבדל מבחינה רעיונית. זה רק מחקר מילולי. מה פירוש המילה? זהו. פירוש המילה אצל הרב זה תכונה, פירוש המילה אצל האחוז הרי זה אוצר טוב. זהו. אני אומר לך שאוצר טוב זה זה למילה תכונה, אז אתה טוב. תחשוב את זה ותראה שזה לא תכונה. אני לא יודע איזה אחוז הרי, זה פלאי בגלל שיש לו תכונה. לא, זה לא פלאי בגלל שיש לו תכונה. זה פלאי כי העניין האלוהי מופיע בו. הופעת העניין האלוהי זה הסגולה. מתי שמופיע העניין האלוהי, זה דבר יקר, נפלא, בשר טוב. אז זה נקרא סגולה. עכשיו, יש בעניין האלוהי מופיע בנבואה ממש, ויש בעניין האלוהי, הפלאי, היקר הנפלא, מופיע בתכונה. ולכן גם בעלי התכונה הם גם סגולה. למרות שהם לא סגולה בפועל. זאת אומרת, הם לא נביאים בפועל, אבל הם גם סגולה, כי גם כשהם לא סגולה, הם גם סגולה. מבין? אז הסגנון דיבור אחר מאיך שהרב והחסידות ידברו. החסידות אומרים, הרשועים, הו-הו, סגולת ישראל. רק אתה רואה, אתה מתרעד, מה אתה כל כך נהנה מהרשויים? מן הסתם לא מהרישות שלהם, אלא מסגולת ישראל שלהם. בהם עיקר סגולת ישראל, בערבות, זה סגולת ישראל. ומה עם ואיפה סגולת ישראל אצל האתרוגים? למדו אתרוג ואתרוג. סגולת ישראל זה. אז זה סגנון אחר. אבל מבחינה אידיאולוגית, מבחינה אין מחלוקת. ברור שבכל אתרוג יש, ברור שהוא סגולה, ברור שיש בו את כל מה שיש ברבה, יש באתרוג, ברור. עכשיו יש פה ביטוי סגולה ולב. מה ההבדל בין סגולה ללב? סגולה היא היקר המופלא העצור. הלב הוא מרכז שרוח החיים ונפש העולם שבשכינת העניין האלוהי שורה בו, שורה בו. ומתחברת באנושות ובמציאות הכללית דרכו. עוד פעם, זה הגדרות, מדויקות של המילים. מה ההבדל בין סגולה ללב? א' זה ביטוי, סגולה ולב. מי שסגולה הוא לב, מי שלב הוא סגולה, כן. ומכל מקום, אז מה ההבדל? אני עכשיו, כל מה שאני מלמד לכם עכשיו, זה עברית אני מלמד לכם, אתם מבינים? זה שיעור בעברית עכשיו. זה לא כל כך, לא מחדש לכם רוחניות. את הרוחניות אתם כבר יודעים. סגולה היא היקר המופלא העצור, זה הגדרת המושג. ולב זה מרכז שרוח החיים ונפש העולם שבשכינת העניין האלוהי שורה בו ומתחברת באנושות ובמציאות הכללית דרכו. וזולתו כקליפה. זאת אומרת, אלה שהיו בני האלוהים, אז הם הסגולה בלב. ואלה שלא, אז הם כקליפה. וסגולת שט אנוש. וכן נמשך והגיע עניין עד נוח ביחידים שהיו לב. דמו לאדם ונקראו בני אלוהים שלמים. ושוב, במה הם שלמים? שוב, בחמש מדרגות. א', במבנה, ב', בתכונות, ג', באריכות הימים, ד', בחוכמות, ה', ביכולת. זה קצת מעניין, כי זה חמש מדרגות שמקבילות לשלמויות של אדם הראשון, ולכאורה זה, בקריאה ראשונה זה לא זהה, אבל אנחנו כנראה צריכים להבין שזה כן זהה. ايه
ובשנותיהם אנו מונים את המניין מאדם ועד נוח ומנוח ועד אברהם. ולפעמים הם היה מהם מי שלא דבק בו העניין האלוהי, כתרח. אבל אברהם בנו היה תלמיד לאבי אביו עבר, ואף הכיר את נוח בעצמו. והיה העניין האלוהי דבק והולך מאבות אבותם אל בני בנים. אז הנה, כמו שאמרנו, העניין האלוהי שהוא מופיע, אז זה הסבולה בלב. מי שהופיע בו העניין האלוהי הוא הסבולה בלב. ולפעמים זה עובר מאבות אבות אל בני בנים. ואברהם הוא סגולת עבר ותלמידו, על כן נקרא עברי סגולת עבר. התלמיד המובחר שלו, מי שהעבר מתגאה בו, זה הסגולת שלי, זה האבן היקרה שלי. כן. תרח הזה פה אפילו הנבואתיות, העניין האלוהי פה הוא לא מדבר עליו. בשלב זה לא... פירוש המילה עניין אלוהי, אנחנו כבר אמרנו, רבנו השתמש בפירוש המילה עניין אלוהי בשני מובנים. לפעמים במובן של נבואתיות, ולפעמים נבואה קונקרטית. עכשיו הוא משתמש בה באיזה מובן? נכון. אז תרח, עכשיו הוא, זה הרצאת הדברים שלו. פה בשלב ראשון, זה מה שאמרנו, שלב ראשון, הוא מרצה את הדברים רק מצד הבפועל, לא מצד הבכוח, מצד הבפועל, שזה סגולה, זה הסגולה בדרך. אז מי שהתגלה בו העניין אלוהי בפועל, הוא סגולה, ותרח לא הסגולה. בסוף הפסקה, שם הוא ישבור כיוון, אבל בשלב זה, זה הרצאת הדברים. סגולה היא היקר המופלא העצור, והלב הוא מרכז של רוח החיים ונפש העולם שבשכינת העניין האלוהי שורה בו ומתחברת באנושות ובמציאות הכללית דרכו. לא הבנת? עוד פעם תקרא. סגולה היא היקר המופלא העצור, והלב הוא מרכז של רוח החיים ונפש העולם שבשכינת העניין האלוהי שורה בו ומתחברת באנושות ובמציאות הכללית דרכו. אפשר לומר שסגולה זה נבואה קונקרטית והלב... לא, לא, אפשר לומר שסגולה זה העיקר המופלא העצור, והלב זה מרכז שרוח החיים ונפש העולם שבשכינת העניין האלוהי שורה בו ומתחברת באנושות ובמציאות הכללית דרכו. זהו, זה מה שאפשר לומר. כל דבר אחר אי אפשר לומר. זה לא קשור לנבואה ונבואה? לא. תשים לב, תראה. אם אני אומר לך משהו, אז בכלל, אני יודע שאני לא רבך, אבל עדיין, אתה עכשיו לומד ממני, אתה מתייחס, אני לא רבך. חייב אדם לומר בלשון רבו. כך אומרת משנה מפורטת. להתרגל, קודם כל לחזור על מה שנאמר במדויק. כי אני, באופן כללי, יש לי נטייה לדייק. ועכשיו שאני אומר לך שאני מדייק, אז אני מתכוון לזה. אז אל תסביר אותי בצורה לא איך שאני אומר, כי אז אתה פשוט לא... אבל בראש הראשונה מזיק לעצמך, אחר כך אתה מזיק לי, כי אתה תגיד שהרב קלמר אמר כך וכך. כי הרב מקדם אמר על המילה סגולה, שזה היקר, מופלא. נכון, וגם פה, וזה... לא הבנת אותי טוב מכל. אני הגדרתי שפירוש של מילה סגולה, זה דבר יקר, מופלא, אוצר טוב. זה פירוש של מילה. זה... עכשיו... יש סגולה, זה אבן סגולה, ויש סגולה, זה... בן אדם הזה הוא ממש סגולה, אדם יקר, אדם חשוב, כמו צער טוב. ויש, ואומרים, שמע, התכונה הזאת זה סגולה. זאת אומרת, זו תכונה כל כך יקרה, כל כך חשובה. אפשר להגיד סגולה על המון דברים. אבל אני בשום שלב לא אמרתי שאצל הכוזרי, פירוש המילה סגולה זה נבואה. לא אמרתי. זה לא פירוש המילה. אלא שנבואה זה סגולה, לא שסגולה זה נבואה. יש אבן סגולה, אבן נבואה. זה לא אבן נבואה, זה אבן סגולה. אבל אתה יכול להגיד סגולה, הנבואה, נבואה זה מצב טוב, דבר יקר, דבר נפלא, דבר אלוהי. אין ספק. אתה יכול להגיד זה על אבן, וואו, משהו יקר. אתה יכול להגיד על התורה, התורה היא סגולה. כתוב בבבא בתרא. מצא... אפוטרופוס של, של, של יתומים, אז מה יעשה מהכספים שלהם? יעשה לו סגולה. פירש הרשב"ם,
מה זה סגולה? ספר תורה. יקנה לו ספר תורה. ספר תורה, סגולה? מצוין. עשה סגולה ליתום. פירוש המילה סגולה, עיקר, מופלא, עצור. משהו. עיקר, מופלא, עצור. זהו. בסדר? אבל יש לנו עדיין לא מספיק לנו. בלב, זה מרכז שרוח החיים ונפש העולה, שבשכינת העניין אלוהי שורה בו, הוא מתחבר באנושיות ובמציאות הכללית דרכו. לב זה כמו לב. לב. יש לך לב? לב. בזכות זה אנחנו עכשיו משוחחים. ברוך השם, עד 120, שיפוק לך הלב טוב. אז הלב זה מה ש... יש לך נשמה, בגלל שהיא פועמת דרך הלב שלך, נכון? כן, גם בנמשל, שאומרים שהיו אנשים שהם לב, סמולה בלב, אז גם הם כאין לב. מה זה לב? לב זה איבר שהנשמה תלויה בו. אבל פה זה לא הנשמה שלי, זה הנשמה שלך, אלא הנשמה של... עם ישראל, טוב, העולם, העניין האלוהי. העניין האלוהי הוא בעצמו איזה בחינת נשמה. אז הלב הוא מרכז שרוח חיים ונפש העולם שבשכינת העניין האלוהי, אני חושב שאנחנו עדיין לא הגענו לשם, אבל אני כל הזמן קודח לכם את זה, שהיה העניין האלוהי יחסו אלינו כיחס הנפש אל הלב, והשכינה הייתה בישראל בבחינת רוח החיים בגוף האדם. נכון שהרבה פעמים אני אמרתי לכם את זה? אני לא אמרתי, אני מצטט לכם מה שכתוב כבר המשך. אתה רואה שזה נפש וזה רוח. והנפש ביחסה אל הלב, והרוח זה רוח החיים בגוף האדם. ולא רוח העולם בנפשו ובשכלו וחייו, אבל כן כרח כעולם. ואיפה שרואה הרוח הזה, שרוח העולם בנפשו ובשכלו וחייו, הוא שרואה בלב. מה זה הלב? הלב זה אנשים. שהעניין הזה, העניין האלוהי, הוא מרכז. הלב הוא מרכז. איש. שהוא מרכז, שרוח החיים ונפש העולם שבשכינת העניין האלוהי, לשכינה יש רוח חיים ולעניין האלוהי הוא נפש העולם, אז השורה בו, אז השורה בה מופיע מי ששורה בו העניין האלוהי והוא קיים על פיו בלב שלם את מצוות האלוהים, אז מי הוא? המאמין, נכון? ככה למדנו. אז והנה, והמאמין הזה הוא הלב, הוא סבולה בלב, כי הוא מרכז שרוח החיים ונפש העולם שבשכינת העניין האלוהי שורה בו ומתחברת. מתחברת זה כמו מה שאנחנו דיברנו כל הזמן, נכון? למה התורה מחייבת אותנו? בגלל התחברות העניין האלוהי בנו ביותנו סבולת בני האדם בלב. אז שורה בו מתחברת, מתחברת דרכנו, מתחברת באנושיות כולה. כי באמת זה התפיסה. התפיסה פה זה תפיסה אורגנית, נכון? לא רוח עולם אלא שוב צריך לא בחייה. ואני הוא שדרגתי את כל... זה גם כן שמאלה, אבל אני כל הזמן אני משנה לכם את זה. אני הוא שדרגתי את היצירה ולעתי המנסודות אל מרצדים אל הצמחים, אל בעלי החיים, מדרגה מלאכית. ואם זהו כל העולם הוא איש אדם אחד, אז האלוה לא רוח עולם אלא שוב צריך לא בחייה, שעל כן הוא קרח חיי העולם. אז זה הכל מערכת אורגנית אחת. אז הנה, על ידי שיש לב ושורה בו הרוח, אז באמת הלב, ישראל באומות זה אף פעם לא אמרתי לכם, אבל אתם יודעים את זה, זה נכון. לא לגמרי, כשנלמד, אני אראה לכם שאתם לא מבינים טוב. אבל עכשיו, לצורך העניין, יהיה רצון כאילו אתם מבינים טוב, ונשאר מה שאתם מבינים, מספיק טוב לענייננו ברגע זה. אז ישראל הם לב, הם לב באומות. ישראל באומות כלב באיברים. למה לב? אותו לב, מה זה לב? שמרכז רוח החיים ונפש העולם ששמעת העניין שורה בו מתחברת באנושות כולה ובמציאות הכללית, לא רק באנושות אלא גם במציאות הכללית דרכו. כל שריר ובריר וקיים, נכון? מבין עכשיו? נראה לי שכן. כן. אבל הלב הזה שרוח החיים ונפש העולם אלוהים מתגלה דרכו, אז הלב הזה הוא עם ישראל. עם ישראל, או לפני עם ישראל, זה היה הופיע ביחידים, זה בדיוק הנושא שלנו. מה הנושא שלנו? שבהתחלה, פה הגענו לנקודה שהעניין האלוהים מופיע בקהל, בעם, שעד כה לא היה העניין האלוהי מופיע, אלא ביחידים. איך הופיע ביחידים? בהתחלה, איך הופיע העניין האלוהי? באדם הראשון, שהוא היה סגולה בלב, הוא היה בן האלוהים, ואחר כך הוליד כמוהו,
שהם גם כן בני האלוהים, שהם גם כן סגולה בלב, נכון? והשאר גם כקליפות. וזה הולך ומתברר לאברהם, ליצחק ויעקב. היו שם כאלה שלא היו סגולה, תרח. אבל מכל מקום בת סגולה אברהם, מאבות אבות אל בני בנים, נכון? כן, אז זה מה שהם תואר. עד שהגיע לקהל, שהם כולם סגולה בלב. אז זה הנושא שלנו, בסדר? אז יוצא שסגולה בלב, גם אדם הראשון, גם אברהם היה סגולה בלב. אבל החידוש של זה, הפסגה שהגענו מפה עכשיו, שכל המטרה של כל הספר כולו, כמו של התורה כולה, לברר את העניין האלוהי שמופיע כסגולה בלב בקהל, לא ביחידים. כי עד עתה זה הופיע ביחידים, ועכשיו זה מופיע בצורתו, זהו, זה תחילת. זה המשפט שתכף נגיע אליו, כבר נצטי, קראנו אותו. ופה תחילת הופעת העניין האלוהי בקהל. מה שנקרא תחילת הסוף, תחילת השיא. פה, בנקודה הזאת, תחילה מה שאנחנו מחפשים מכל המגמה של כל הסיפור האלוקי במציאות. ולמה דווקא, אצל אברהם הזה, הייתה התגלות בקהל? לא. עוד פעם, אני מציע שתקרא מה שכתוב, אתה משום מה, יש לי מין תחושה כזאת. יש לך טעות פעמיים. עדיף שתקרא את זה לפני שאתה נכנס לשיעור בכלל. קצת מניח שאתם כולכם קראתם את זה הרבה פעמים, אתם חצי יודעים את זה כבר בעל פה מאוד, אתם כבר מעמדים לי שנה ויותר. אבל אז זה קודם כל, אתה אמור לדעת מה כתוב. חוץ מזה שאני קורא, אז כדאי שתקרא איתי ולא ככה תרחם. ודבר שלישי, עדיף שלא תסתכל על הפרצוף שלי, לא יצא לך מזה הרבה. תסתכל על מה שכתוב, אותיות מחכימות. ואז תראה, תראה מה שכתוב, זה מתחת לאף שלך בדרך. שואל את השאלות, הן כתובות פה, בשורות מתחתיך. אתה מבין? פשוט שים למה שכתוב. מה שכתוב פה, שלא צריך ל... לא נורא, אני מוכן להקריא לך, אבל אתה מבין, זה חבל, תמצא מישהו אחר שכתוב לך. לא המטרה העיקרית. מה אתה אומר? לא, אני יודע שאתה עם ספר, רק אני אומר, זה לא מספיק אתה ככה. או מסתכל בספר במבט בוהה, זה לא יעשה את זה, אתה מבין? אני מנסה לקרוא מה שכתוב, אז זה כתוב. כן. אז... אז בסדר. אז העניין האלוהי בהתגלמותו כחיות, של כל קהל ישראל כולו, עד מקרה עניין אלוהי באופן סגולי, פלאי יקר ורשום, סגולה כללית זאת, מתנוצאת בבחינה מסוימת בכל אחד מכאן ישראל. אז ראינו את זה. ראינו שגם סגולתו כקליפה, סגולת שת אנוש, וכן נמשך והגיע העניין עד נוח ביחידים שהיו לב, דמו לאדם ונקראו בני אלוהים שלמים. והם שלמים שוב בחמש מדרגות, במבנה, בתכונות, בריחות הימים, ובחוכמות וביכולת. ובשנותיהם אנו מונים את המניין מאדם ועד נוח ומנוח עד אברהם, ולפעמים היה מהם מי שלא דבק בו העניין האלוהי כתרח. אבל אברהם בנו תלמיד לפי אביו עבר, ואף הכיר את נוח בעצמו, והעניין האלוהי דבק והולך מאבות אבותם אל בני בנים. ואברהם סגולת העבר בתלמידו על כן נקרא העברי. זה קצת מוזר, זה שונה ממה שלמדנו בעבר, כי לאל בסימן ממתת נאמר שמשום שאברהם דיבר בלשון עבר סבו נקרא עברי. ואילו פה, אז הוא נקרא עברי מטעם אחר. מטעם שהוא היה תלמיד של העבר רבו. אז פעם בגלל שהוא תלמיד ופעם בגלל השפה שלו. שהוא דובר עברית כשפת עבר. לכן השפה והלימוד גם יחד הם סיבות מהותיות לשם. השפה, לזה שאברהם נקרא עברי, אז שני הדברים נכונים. השפה והלימוד. כי השפה זה קראים נפש עם, ומהותו העיקרית של אברהם היא אותו אבי האומה. ועל כן הוא מקבל את כינויו מצד הגרעין הלאומי שבו ומצד הגורם החינוכי שהוציא את המהות הסיגולית הנסתרת שבו אל הגלוי הפועל.
עוד פעם, אתם מבינים, אפשר לעשות איזה קושייה, סתירה, פה אמרת שזה בגלל שהוא מדבר עברית, ואצלנו אתה אומר בגלל שהוא התלמיד לעבר סבו, אבי סבו. אז מה האמת? מה אתם אומרים, מה האמת? שני הדברים האמת. אבל את זה אומר משום זה, וזה אומר גם משום זה וגם משום זה. כי הם שני צדדים בעומק העניין של אותו עניין. איזה עניין? כי אברהם יש לו כינון. השם שלו נקרא אברהם העברי. שם זה כמו שם עצם. זה מה שם... השם זה המהות. המהות של אברהם הוא עברי. והוא נקרא עברי, אז כן, בראש ובראשונה, חושב מי שעברי, בגלל שהוא מדבר עברית. השפה היא מגדירה אותו. כי השפה היא מאוד משמעותית בחיי העם. לכל עם יש שפה משלו. יש לו שפה משלו וארץ משלו. אלה שני המגדירים היסודיים של עם. לאדם פרטי לא מוכרח להיות שפה משלו. עד רבה. אם יהיה לו שפה משלו, אף אחד לא יבין אותו. אבל מצד שהוא שייך לחברה, אז יש לו שפה. ובאמת, יש ביטוי כזה, חובות הלבות אומר, ליחיד, הלשון הוא קולמוס הלב. זאת אומרת, כשאתה מדבר, אפשר לדעת עליך הרבה מאוד דברים. זאת אומרת, אתה שומע, אתה בן אדם מדבר, אתה קולט את האופי שלו. הלשון קולמוס הלב, זאת אומרת, זה המשמעות של הביטוי. כמו שהלשון, זאת אומרת, צורת ההתבטאות של הבן אדם, אז היא מגלה את המציאות הפנימית, שפה פירוש המילה לב זה המציאות הפנימית. אז ככה גם השפה יראי הנפש של הלאום. האופי הקולקטיבי, הלב הכללי של הלאום, מתראה בשפה. עם הקודש, יש לו לשון הקודש. ואברהם נקרא עברי בגלל שאברהם הוא אבי האומה. אז יש לו שפה שהיא תהיה ייחודית לאומה הזו. אז הוא בעל השפה העברית, לכן הוא נקרא עברי. אז הוא מוגדר בגלל השפה שלו. כי אברהם טוב להבין אותו לא כאישיות פרטית, אלא כמו שהמהר"ל מלמד אותנו, שהבחירה באברהם היא בו הוא וזרעו, נכון? כי הבחירה באברהם, בניגוד לבחירה בנוח, בנוח שהיא בחירה פרטית, הבחירה באברהם היא בחירה כללית. ופירוש המילה כללית, לאומית. לאומית, בין דורית. כללות הדורו. אז יש פה אברהם נבחר כאבי האומה. ולכן, בצורה גרעינית, הרעיון הזה גלום פה בדברי רבנו. שהוא נקרא עברי בגלל ששפתו היא שפת עבר סבו. וזה מה שמגדיר אותו, כי זו המהות שלו. השפה מגדירה את מהותו של האדם פרטי? לא, אבל אברהם אבינו הוא לא כל כך פרטי, הוא כללי. אז מהותו העיקרית של אברהם היא היותו אבי האומה, ועל כן הוא מקבל את כינויו מצד הגרעין הלאומי שבו. לכן הוא נקרא עברי. ועוד גורם, כי למה הוא נקרא עברי? כי עבר הוא זה שהוציא אותו מן הכוח אל הפועל, מצד הגורם החינוכי שהוציא את המהות הסיגולית הנסתרת שבו אל הגלוי הפועל. הפועל. טוב, פה אני אולי משתמש בפירוש המילה סיגולית בצורה לא קשירה, כי אני משתמש סיגולית. זה משמעות של הרב. טוב. גם אם נבין, המהות הסיגולית, כלומר הפלאית, העיקרה, העליונה של הנסתרת שבו, הוא מוציא את המהות הסיגולית, כן, בסדר, ככה אפשר לעשות את זה קשר, סיגולית, כלומר, פשוט המהות הנפלאה, האלוהית, של אברהם, הוא מגלה אותה בפועל ועושה אותו לסגולה ממש. ועבר היה סגולת שם, ושם היה סגולת נוח, מפני שהוא ירש את האקלימים הממוזגים אשר במרכזם וחמדתם ארץ כנען אדמת הנבואה. אם כן, יש לנו פה רעיון חדש. גם זה, דומה אני לא גם חדש, אני לא חושב את זה. דומה אני כבר נזכר בסעיף מ"ב.
יכול להיות שפה זה פעם ראשונה, או שאני לא זוכר טוב, אבל זה לא במבט. פה פעם ראשונה שהוא מזכיר את החשיבות של הארץ, או היה עוד מקום? כן, כן, שם עם היוונים, היוונים, עם לא נחל רוחמה, כי הם נולדו, מה אתה רוצה, שם בצפון וזה בדרום. אז רק אנחנו נמצאים בפרס. אבל פה שוב, כמו שהסגולה, זה נזכר באף מקודם, אבל פה זה ברזולוציה גבוהה. פה הארץ היא קצת ביותר דגש, ועדיין לא ברזולוציה גבוהה. את הרזולוציה הזאת הוא יגיע במאמר שני, שם היא עריכות גדולה על עניין הארץ. ומכל מקום, אופס, כמעט שדיבר פה על סגולה, על עניין של האומה, אז הנה, זה שוב זה נזכר פה, הארץ. עבר היה סגולת שם, ושם היה סגולת נוח, מפני שהוא ירש האקלימים המוזגים. אז פתאום אנחנו שומעים, וזה גם כן, זה קצת מוזר, בשביל ללמוד טוב, בשביל להבין טוב, אתה צריך להיות לא בצפון, לא בדרום. אתם זוכרים? כשלמדנו שם עם ה... עם הכדבות, אז זה קצת היה מוזר, מה זה הסיפורים האלה? זה כמו, בגלל שאריסטו תעזוב, העם לא נחלו חוכמה עשור. אם אתה תופס את זה בצורה לימודית ותו לא, רעיונית ותו לא, אתה פשוט לא מבין מה מדובר. אבל הנה פה, למרות שהוא מדבר פה על הצד הלימודי, נו, אבל הוא תכף מגלה את כל הקלפים שלו, וזה ממד הווייתי. זה לא רק נבואה, זה נבואתיות. ומכל מקום, המשמעות של הארץ זה, כן, אחר כך יסתבר שכל הנביאים לא נתנברו כי הם באו בעבורה. אבל הארץ זה דבר אחד עם החיים של העם הזה. ככה ילך ויתברר יותר בהמשך. והחיות הזאת, אז היא, מי שיורש את הארץ, אז הוא נמצא על הזרם המרכזי של העניין האלוהי. העניין האלוהי זה נפש, זה רוח, זה שכל, זה חיים. זה העניין האלוהי, והוא מופיע פה בארץ ובאנשיה. כן, אז עבר היה סגולת שם, ושם היה סגולת נוח, מפני שהוא ירש את האקלימים המוזגים אשר במרכזם חמדתם ארץ כנען אדמת הנבואה. אופס, אדמת הנבואה. אם כן, גם המקום גורם. חשבנו מה גורם, הלימוד גורם, שריעת העניין האלוהי גורם. מסתבר שגם המקום גורם. הארץ היא גורם בהופעת המהות הסיגולית ובצאתה אל הפועל. כי ההוויה היא מערכת אורגנית. המקשרת, שאתה רק, אם אתה לא עושה את החשבון, האורגני, אתה רק מקבל כל מיני דיות, אז זה נראה כמו כל מיני ידיעות מיסטיות כאלה. סגולס כאלה. סגולה, לארץ יש סגולה כזאת, ונבואה זה סגולה כזאת, ועם ישראל זה סגולה כזאת, ווואלה, זה ביחד, זה, אז זה שלוש סגולות ביחד. אבל אם אתה מבין שמדובר פה על חיות, אז זה לא מיסטיקה, זה, יש פה שיטה. התפיסה היא אורגנית, היא רואה את הכל כאחדות, כזרם חי אחד. וכמו שזרם החיים מופיע בבן אדם, זה מופיע בגוף שלו, ומופיע במנטליות שלו, מופיע ברעיונות שלו, מופיע ברגשות שלו, מופיע בעצמות שלו, וסך הכל זה זרם חיים אחד. ככה גם זרם החיים האלוקי של העניין האלוהי, הוא מופיע בהמון מישורים. הוא מתראה בכולם כאחד. והם כולם תנאים, זה כמו שאתה לא יכול לחשוב טוב, אם יהיו חסרים לך יותר מדי איברים, אתה לא תחשוב טוב. או בקיצור, יש קשר בין הצדדים הרוחניים לצדדים הפיזיים, בסך הכל זה עניין אחד. זה לא עניין טכני, זה עניין אורגני. אם כן, המקום גורם, הארץ היא גורם בהופעת המהות הסיגולית ובצאתה אל הפועל. כי ההוויה היא מערכת אורגנית המקשרת בין הרבדים הפיזיים, הפסיכיים והרוחניים. דיברנו על זה, אתם זוכרים שם בדצחם, חטיבת דצחם, עניין בהתחלה. הסגולה הנשמתית שבעניין האלוהי מתגלמת בארץ הממשית. ויצא יפה לצפון וחם לדרום, כבר שמענו. הקבלה בין מקום לנפש. ארצות הנמצאות במקומות קיצוניים מתאימות לנפשות קיצוניות.
ופירוש המילה קיצוניות, זאת אומרת לא מרכזיות. מה זה מרכזי? שהזרם המרכזי של העניין האלוהי, המגמה התכליתית של כל היש, החיות המרכזית של הכל, זורם דרכו. זה נקרא אמצעי, מרכז. זה מופיע אצל רבנו, ואחר כך אצל המהר"ל. אז אם אתם מתרגלים להבין את זה פה טוב, אז אחר כך כשמגיעים למהר"ל זה טריוויאלי. כל הזמן, הנקודה המרכזית, מה הפירוש של מילה מרכזית אצל המהר"ל? כללי. ומה הפירוש של מילה כללי? נשמתי. מה זה נשמתי? מגמתי. אותה שיטה בדיוק. רק אומר שאפילו גרעינים של השפה, אם אתה שם לב בצורה מדויקת, אז זה עושה אותך מבין להמשך יותר טוב. כמו כל דבר, כל דבר שאתה קונה אותו טוב, אז זה נותן לך כלים לעוד דברים. זה מה שנקרא, תן לחכם בהחכם עוד. אתה חכם, אז אתה קל לך להיות חכם עוד יותר. אז כל דבר, כל דבר בילו קטן שאתה קונה וקונה אותו עד הסוף, זה חשוב מאוד, לא רק מצד עצמו, אלא הרבה דברים שתוכל להבין אחר כך. וסגולת אברהם מכל בניו יצחק. והרחיק את כל בניו מהארץ הזאת, המסוגלת, משום שבו ביצחק משתלב אברהם אבינו ביוזמתו עם המהלך האלוהי. צריך לשים לב, פעם כל הזמן פה מתואר איך המהלך האלוהי הוא עושה את הדברים. פה הראשון שתופס יוזמה, והוא מכוון את הדברים בבחירתו החופשי בהתאם למהלך האלוהי. הוא מגרש את בניו כדי שיצחק יהיה היחידי פה בארץ, שהעניין האלוהי יכול. לכאורת השיר, העניין האלוהי הוא חל, עובר בצורה ספונטנית. כן, והנה אפשר להשתלם בו בבחירה חופשית. משום שבו ביצחק משתלב אברהם אבינו ביוזמתו עם המהלך האלוהי ההולך וברר את הראוי לעניין האלוהי על פי הקשר אל ארץ הנבואה. הארץ הזאת המסוגלת, כלומר המיוחדת ופלאית ביקרתה. זה פירוש המילה מסוגלת אצל רבנו, כן? הארץ מסוגלת. מסוגלת שיש בה עניין יקר ומופלא. היא מתאימה בתכונתה לנבואה. אולי אני קצת מבלבל אתכם, כי אני לא בטוח שאני... אני מתרגם הרבה לפי אבן תיבון, ופה לפעמים אני רואה שאין פה את הארץ המסוגלת על פי רבי יצחק המיוחדת, אבל יותר טוב מסוגלת. אבן תיבון תרגם מסוגלת ואני מתרגם מסוגלת. מסוגלת כלומר המיוחדת ופלאית בעיקרתה, המתאימה בתכונתה לנבואה, כדי שתהיה מיוחדת ליצחק. וסגולת יצחק יעקב, ונדחה עשיו אחים, מפני שזכה יעקב בארץ האלוהים. הפסוק אומר ביחס לעשיו, וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו. אמנם רבנו מעמידנו על כך שבתוך החלטתו זו של עשיו, נסתרת הפעולה הפנימית של השגחה האלוקית. טוב, עד כאן. אתם שוב צריך לשים לב לזה שרבנו, כמו שאמרנו כמה פעמים, הוא מלמד אותנו כל הזמן לקרוא חומש. כי מה שהוא מספר לנו פה, זה מה שהחומש מספר. וזה כנראה הרעיון המרכזי של החומש. אתה יכול ללמוד חומש ולדעת כל הזמן פירושי מילים, על פי רש"י. אבל רבנו מלמד אותך, לא כמו רש"י, להסתכל על לתפוס את הרעיון הכללי, להסתכל על הסיפור, לא על הפרטים. וזה יסוד של יסוד לימודי האמונה, של עיקרי אמונת ישראל בתורה. אבל סך הכל צריך להבין, לפי המבטים שהוא מלמד אותנו פה, ככה אנחנו צריכים, כשאנחנו פותחים חומה, לשמוע את הסיפור. כי זה מה שמסופר שם. שכתוב, שקין והבל נלחמים, ויולד בנים ובנות. זה הכל נושא אחד. נושא של התבררות העניין האלוהי, ואחר כך יצחק וישמעאל ובני הפילגשים כולם נדחים. למה? משום העניין האלוהי שצריך להתברר. ואותו דבר עשיו, הולך אל ארץ מפני יעקב אחי, העניין האלוהי מתברר. זה רעיון אחד חורז את כל התורה. גמר חתימה טובה, ונפגש בשמחות. זמן חורף. אלה הם כתיאו פה בין הזמנים, יש פה כינוס רגיל. אז
אני גם אמור בעזרת השם להידבר.